אהלן חברים, אחרי כמה ימים, ימי פרימיום אני קורא להם, אנחנו חוזרים למקורות, חוזרים לבסיס, והיום אנחנו עם ולוג למכונית שבעה מקומות ישיבה, שאחד הדברים המעניינים זה שהיא מבוססת בדיוק על ההונדה סיביק. SUV מבית הונדה, מתחילים עכשיו. היא נוגעת בהרבה מקומות נכונים. רגע, מי זו? גברת CRV. CRV. כן, עם טויוטה חשבו שהם המציאו משהו, אתה יודע, CHR. תקשיב, הם שיבשו לי את המוח. מי זה? עם כל היפנים, CRV, HRV, CHR. בכנות? רב, ארבע, רב. תנו לזה איזה שם, שם יפניה ופוג'י. לא יודע. הולכים על גם וגם כזה. לא, לא, תם דיוטיות. נכון. זה כזה יפני. סינגפור. אבל לא הכל. יש להם ג'אז, שזה שם מגניב. ג'אז זה קלאסיקה. סיביק. זה אחלה שם. הונדה סיביק. סיביק. כאילו, כן, זה משהו אזרחי. אבל המון יש להם קטע כזה. טויוטה, קורולה ועוד. עכשיו כולם קורולה, למשל. כל הקורולות שאתה רוצה, כולם קורולות. אתה מוצאת את התיאוריה. לא, אבל יש להם גם בדיוק את הדבר הזה. כאילו, CRV, HRV. דרך אגב, ל-RV הזה, יש גם BRV. כן. שזה סוג של ג'יפון שלא נמכר בישראל, אלא בדרום אמריקה. ואתה יודע, זה באמת, זה הונדה. אתם מאכזבים. לא הונדה, זה הונדה עולמית. הונדה עולמית. למה זנחתם את היבשת הישנה? שמים פס כזה על כל מי שנמצא באירופה, עושים טובה שמוכרים כמה מכוניות מדגמים מאוד מאוד סלקטיביים, אופנועים, סבבה, קטנועים, גם עושים טובה שמביאים אופנועים וזה. אבל השוק האירופאי לא מעניין אותם מספיק. ויש פה מלא אנשים שמתים על הונדה ואוהבים הונדה באופנועים, בקטנועים, באופנועי השטח, בטרקטורונים, בהליכונים, במה שאתה רק רוצה. מקסחות הדשא. כן, מקסחות הדשא על מוטיות. אהה. עשו טובה, הביאו עכשיו את ההונדה E, החשמלית הקטנה הזאת. לאירופה? כן. עד שזה יגיע לאירופה. זהו, זה אירופה, זה מיועד לאירופה. ואז מה? טווח. קטן, גודל, ומחיר שיהיה לה... יביאו אותה לארץ? מחיר שיהיה לה, אלוהים יעזור. לא קל להיות יבואן הונדה בישראל. הנה, יש לכם אחלה מכונית. יפה. אחלה מכונית. אז אחרי שמיררנו בבכי פה על ההזנחה הקבועה של הונדה את אירופה, אנחנו מדברים, אם הייתי עושה ככה צילום, מה היית אומר לי? איזה מכונית זו? וולבו. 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 לא היינו מעלים את התמונה הזאת. וולבו. ושולחים אותה לפייסבוק שלנו, זהו. אולי נעלה. אולי נעשה את זה, כן. כן. זהו את המכונית, וולבו. וולבו. מה הקטע? כולם עתיקים מוולבו, אה? כולם עתיקים מכולם. הפסאט עם הוולבו, עם ה-S60, זה עם הוולבו. וולבו מעצבים יפה. XC40, יש להם כנראה לוולבו איזה קונספט. לא יודע אם העתיקים, כולם, אתה יודע, בסוף כמה אפשר להמציא. הנה אחת התכונות המאוד חשובות של המכונית הזו. All-wheel drive. שמגיעה בבסיס. להבדיל מהמתחרות שלה, שאתה צריך לשלם על זה אקסטרה. אוקיי? כן, אבל יש גם הסתייגות לזה, כי הבסיס שלה כבר גם ככה יחסית גבוהה ביחס למתחרות. גבוה, לא גבוה. גבוה, סליחה. אז השאלה כמה גבוה, כי היא מגיעה בחמישה מקומות ובשבעה מקומות, חמישה מקומות וזו אותה מכונית. אותה מידות. אין שום הבדל. בואו נדבר על המידות, ואז נסביר את העניין הזה. כל ההבדל בין שבעה מקומות לחמישה מקומות. שדרסו בבגאז' עוד שני מושבים. רמקול. לא, בוא נדבר על רמת האבזור, למשל. רמקול? מה יש לך בשבעה שאין לך בחמישה, או מה יש לך בחמישה ש... רמקול. רמקול. כן, ובחמישה מקומות האמצעי לא זז על מסילה, כי אין צורך. בשבעה מקומות האמצעי, שורה אמצעית, זז על מסילה. תראה, יש פה איזה קונספט אחר. לקחת מכונית משפחתית, כאילו, קומפקטית, ולבנות עליה גרסת SUV. כן. סובארו עשו את זה עם האימפרזה וה-XV. פורד עשו את זה עם ה... קוגה, אני חושב, זה היה... לא יודע, עם הקוגה, אבל בטח עם האס-מקס, שהם בנו אותו על הבסיס של לא, הפוקוס. לא, זה בסדר, זה, בואו תוך כדי אנחנו נעשה סיבוב. כן, זה עלויות, עניין של עלויות. והונדה לקחו פה את הסיביק. המוצלחת. נכון. והלבישו עליה גרסת SUV עם אופציה לעוד שני מקומות. זה כמו שבניסן קראו פעם ל-X-Trail פלוס שניים. כן, X-Trail, תקעו לו מאחור עוד זוג מושבים, פלוס שניים. איך אתה? לא, זה לא היה X-Trail, זה היה קשקאי. קשקאי פלוס שתיים. קשקאי פלוס שתיים. קשקאי פלוס שתיים. נכון. אז גם פה זה כאילו... איך אתה, רגע, לפני שאתה מספר לנו על המידות שהם... איך אתה עם העיצוב, באמת, בוא, תהיה איתי כנראה. טוב, טוב.
אתה אוהב את העיצוב? טוב, כן, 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 כן. יש בו, כי יש בו תמהיל נכון, גם של ספורטיביות, אגרסיביות ונוכחות. איפה מצאת כזה הונדה גדול? איפה? זה מראה את מה שאתה צריך, את הספליטר הקדמי המעוצב והדינמי הזה. בעיניי, בעיניי... גריל מחולק, למרות שפה פתוח. פה פתוח ופה פתוח, גריל, פנסים צרים בתאורת לד. הם לא כאלה צרים. בעיניי קצת, וסלחו לי אנשי הונדה ומעצבי הונדה, קצת מיושן. קצת. קצת. אני חושב שהם ניסו, תראה. בעידן של היום, תסתכל, בעיצובים של היום, העיצובים הרבה יותר אגרסיביים, יותר בולטים. מאוד, אגב, יש מי שיואב את זה, ואולי בהזדמנות זו נדבר על אנשי הונדה, כי אנשי הונדה, אם אתה שואל אותי, לקוחות הונדה זה הלקוחות הכי נאמנים שיש. הנהגים שנוסעים בהונדה? מי שנוסע בהונדה, הוא רוצה הונדה מהשנייה הראשונה, הוא לא חושב, רגע, אולי אני אקנה סקודה, או שאני אקנה סיאט, או שאני אקנה הונדה. לרוב, הוא יודע שהוא יקנה הונדה, זה לקוחות מאוד... אני לא יודע, דיברת על זה, אבל שלושה מחמשת הדגמים הנמכרים בעולם ב-2019 היו הונדה. הונדה? כן. סיביק, CRV ו-HRV. כן. HRV בכלל הם עפים על עצמם, כי זה הרכב, הג'יפון הכי נמכר בעולם. זה נכון! HRV, אוקיי? זה הג'יפון הכי נמכר בעולם. יוצר שם בצפון אמריקה או במקסיקו, ומוכרים ממנו בכמויות מטורפות, במחיר של $15,000, אז איך הוא לא יהיה הג'יפון הכי נמכר בעולם? אגב, זה מיוצר יפן. זה מגיע מיפן. זה יפן. יפה. אז עברנו על העיצוב גם בדופן, גם... אני רק רוצה להגיד לך שאני חושב שאם אתה מסתכל על העיצוב של הסיביק, שכולם עושים עם הסיביק, לא יודע... סיביק הם הגזימו עם ההם... אז פה יש לך, אתה רואה את השקעים האלה? כן, כן, יש, משהו לא מתחבר. סליחה, סליחה, אני מתנצל. אני מתנצל, משהו לא מתחבר. הפאנל הזה, מה מסתתר כאן? זה שפריצר, בועז. היה אמור להיות, או שזה עובד כשפריצר? זה שפריצר שוטף את הלדים. שיוצא החוצה כדי לשתות אותם. הפלסטיקה הזאת פה קצת פחות אהבתי. כן, את המדרגה פחות אהבתי. בארבע על ארבע, תרד איתה לאיזה קוליס, והיא הראשונה שתחטוף. מה זה, תתעקם. נכון. החלק האחורי, האמת ש... למרות שהיא מקורית, דרך אגב. החלק האחורי זה, לטעמי הוא יותר, הוא כבר מתחיל להיות מעניין. אבל סך הכל, אול אנול, גם הקנפון פה, אתה יודע שיש לו איזה גל כזה. קקע כזה וסנפיר... נחמד, לא מרגש. אבל עוד פעם, כמו שאמרתי, לקוחות הונדה, כנראה שהם יאהבו את המכונית הזו, ואין לי על זה ויכוח, וזה בסדר. פתחי פליטה כפולים אמיתיים. אמיתיים. מה יש לנו פה? מידות. בוא נדבר מידות, בועז. זה נפתח. חשמליוש. כן. הנה, המושבים האחוריים זה. אבל אתה יכול לספר לנו את המידות? ספר לנו קצת כן, מה? כן, יש לה קטלוג די נחמד, עם מפרט לא רע בכלל. אם אתה רוצה מידות, אז הנה, בוא נלך אל המידות. מידותיה הטובות. מידותיה הטובות. האורך הכללי, 4 מטרים, 60 סנטימטרים. הרוחב הכללי, 1.85 מטר, זה בלי מראות. הגובה, מעניין אותך, מטר, כמעט תמיד. 1.70 מטר, 1.68 מטר. יחסית נמוכה. בסיס הגלגלים, 2.66 מטר. כמו סיביק. אני חושב, לא? זה לא רחוק מזה. מפסק גלגלים קדמי 1601, אבל אף אחד לא מדבר על מפסקים, כי זה המרווח בין הגלגל הקדמי. לא, השמאלי לימני. השמאלי והימני, מקדימה, רק הקדמיים. תא מטען, עד גובה החלון. קשה, הנה הוא בוא לידינו. עד גובה החלון. שהמושבים שוכבים. נכון, אבל הם הולכים פה. זה גם נפתח. יש לזה שיטה. ככה? יש לזה שיטה, שיטת נדידה כפיר. תן לי לנחש. איזושהי רשת מרקולים. לא, הנה, למדנו, יש פה שיטה. נו. שיטת VDA. VDA. אני מניח שה-V זה ווליום. ווליום, D זה... ווליום זה נפח, כאילו. לא יודע מה זה D. טוב. דווקא. דווקא. עד גובה החלון, 561 ליטרים. אם מקפלים את המושבים ומודדים עד הגג, כן. אז מקבלים אלה 700. כל אחד, אתה יודע, זה אזור, אגב, זה המערב הפרוע, המדידות. כל אחד מודד איך שהוא רוצה, כמה שהוא רוצה. למשל, סניונג, טיבולי, אתה פותח, אתה אומר, מה זה, זה חסיד צנוע. ואז אומר לך, זה הנפח. אתה אומר, וואו, איזה נפח. ואז אתה בודק, ואתה אומר, לא, הם בודקים עד התקרה. כל אחד בודק עד איזשהו קו שמסתדר לו. אתה יודע על מה אני מסתכל? יש כאלה שאפילו מכניסים את המידות של הפתחים האלה. כן, בדיוק. ופה זה חצי ליטר, ופה חצי ליטר. ממש, מנצלים כל מיליגרם. וכאן למטה, מתחת למדפון הזה, ואפשר להרים את זה. כן, בסדר, יאללה. מה אני רוצה לעשות פעם? מה אתה רוצה לעשות פעם? אני רוצה פעם, נכון אומרים 300 ליטר? כן. בוא ניקח קצף. קצף. כן. נמלא את זה בנפח של 300 ליטר, קצף.
פלסטיק מוקצף כזה ולדחוף פה, ונראה אם זה באמת, או 300 בקבוקים של ליטר. אין בעיה, מי... 100 שישיות. מי יסחוב 100 שישיות? רמי לוי. ברור. לא, אני. בסיס גלגלים אמרנו 266, תא מטען דיברנו, מכל דלק לא מעניין, למרות שזה 57 ליטר, זה די מכובד. משקל עצמי, 1,598 קילו, טון 600. סביר, זה העולמות. רמת הבטיחות, תקן. תקן? שבע. שבע. זה הציום בטיחות. מצוין. ומה שחסר לה? זיהוי תמרורים, אני משער. לא, לא, זיהוי שטח מת. דווקא תמרורים יש לה. כן, דווקא... שטח מת אין לה. כל אחד נופל על איזה משהו. כאילו אף אחד לא רוצה אותי שמונה. החליטו שאנחנו לא מוצאים שמונה. תסתכל כמה מערכות. איזה, יש לה מערכות בטיחות מלא. אנחנו לא נפרט את כולם עכשיו. זה יש מפרטים. בוא נעשה סקירה פה. אבל יש פה אפילו, למשל, דבר מעניין. למשל, ברכת בקרת יציבות לגרור. אם אתה גורר עגלה, יש מערכת בקרת יציבות שמעוברת אל הגרור. אתה יודע איך זה עובד טכנית. הגנה מפני ירידה מהכביש, הסרת סטייה מנתיב, שמירה על נתיב. אזהרה? התנגשות מפני... אזהרה? יש לה גם תיקון. כן, יש לה תיקון. בלימה אוטומטית, לשיקוך עוצמת התנגשות. בקיצור. כן, בקיצור. ערימה מלאה ונחמדה. מי שרוצה מוזמן להיכנס למפרט, ציון 7 צריך לזכור בטיחות. ציון 7 זה טוב. תסתכל על תא המטען בו, אז כאילו, המושבים ממש גוזלים המון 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 מהשטח שלו. המון. סביר לך שזה בא לידי ביטוי בנוחות שלהם, אני ככה לפחות משער. אם אני מקפל אותם. אין פה כלום. כמה רמי לוים? ירדנו ל-150 ליטר. 150 ליטר זה הניסן ג'וק של הדור הקודם. אפילו לא. כן, ככה זה הניסן ג'וק של הדור הקודם. טוב, בוא נראה שורת מושבים שנייה איך זה עובד. סבבה, חשמלי, דלת המיטה חשמלית. כן. מה אתה מעדיף? תגיד לי עכשיו. מה? קילס? כן. או דלת המיטה חשמלית? קילס. יותר נוח. כי אתה בקילס, אתה משתמש יותר. נכון. אתה שם את המפתח בתיק ו... אז אין קילס. אין קילס. אבל יש דלת מיטה חשמלית. אוקיי. כן, זה עניין של תעדוף של יפני קטן שם שיושב לו ב... לך תבין איך הם עושים את החבילת אבזור הזאת של מה הולך עם מה. כי הסברתי, פעם אתה רוצה איזה פיצ'ר מסוים, כשאתה מזמין אותו, נדלגים איתו עוד 100, ואז האוטו עולה בעוד 70,000 שקל. כן, לא, לא בוא. אני בטוח שהיבואן המקומי היה שמח היה לקילס. היה שמח, כן. אבל כנראה יש המלכודת, בקילס הזה זה מגיע עם עוד איזה ערמה. זה בדיוק, זאת אגב, מלכודת. אגב, ערמה, כמה כסף היא עולה? באיזה גרסה? 5 מושבים או 7? 7, אנחנו עם 7, זה מה שמעניין. אנחנו עם 7 מושבים, למרות שאתה יכול לקבל אותה גם ב5 מושבים וזה... אוקיי. זה אותו דבר, רק פשוט בלי המושבים. בדיוק. ורמקול. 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 גרסת 7 מושבים, זאת 233,000 שקלים. 233, אוקיי. גרסת 5 מושבים? כן. 213. אוקיי, אז בוא נשים אותה, 233 אמרנו? כן. איפה זה שם אותה מבחינת המתחרות? כי אני אגיד לך למה אני שואל את זה. זה שם אותה מול הקודיאק. אוקיי? זה שם אותה מול, שים לב, אני קופץ אוטלנדר כמובן, 7, ואני מקפיץ אותך למקום אחר רגע. רגע, יש גם 5008 שזה גם 7, אבל ה-5008, להבדיל ממנה, היא בבסיס ל-7 נוסעים. נכון, היא כנראה יותר גדולה, היא נבנתה בצורה כזאת. כן, היא מיועדת ל-7 נוסעים. זו נבנתה, אגב, אני משער כ-5, ואמרו, בואו נהנדס את זה. אמרנו קשקאי פלוס 2. בדיוק, זה פלוס, זה לא 7 מקומות, צריכים להיות כנים, זה 5 מקומות פלוס 2. אתה דרך אגב, אתה באמת יכול להזמין אותו ב-5 מקומות, אתה לא צריך את הדבר הזה, אם אתה לא צריך, אתה לא צריך. אגב, אתה יכול לפרק את ה... אם אתה לא רוצה את המושבים עכשיו מאחורה, אתה רוצה לשים אותם בבית ולהשתמש בכל הנפח. אז תקרי 5 מקומות. לא, אבל אתה אומר מדי פעם אני כן רוצה, אני רוצה להרק... אז תנפח אבו ותעשה. אבל אני רוצה לקרוא אותך למקום אחר. לא, כי מגיעה עם מושבים, עם חגורות בטיחות. לא, לא, ברור, ברור. נזכור את זה, אוקיי? אם כבר הלכת על 7 מקומות, זה לא סתם. זה עם חגורות בטיחות והכל. בוא נברר. בוא רגע, זה יש חפיפה. למה? אם אני שם רגע עכשיו, אני מכניס לתוך המשוואה סורנטו, אני מכניס לתוך המשוואה סנטה פה, הדגמי כניסה, אתה מפסיד את ה-4 על 4, אוקיי? שים את ה-4 על 4 בצד. שאלה. בדיוק. אין בהם. M2 על 4, בוא נלך לגרסת כניסה, כי ה-4 על 4 הופך להיות יותר יקר. גרסת כניסה, פחות או יותר, עוד אולי 10,000 שקל, אתה מקבל את ה-GT line של הסורנטו, שזה הגרסה הכי גבוהה כ-2 על 4, ושם זה כבר 7 מקומות קצת יותר מפנק מזה. וזה איזשהו דילמה שהקונים צריכים להתמודד איתה. נכון. שמים את זה על השולחן. אני מניח שסורנטו גם תבוא עם מנוע גדול וחזק יותר, אבל גם בזבזני יותר בדלק. פה אתה מקבל את הליטר וחצי טורבו. בוא נראה את המנוע. ליטר וחצי טורבו של הסיביק. אתה רוצה לפתוח לנו את מכסה המנוע? בחיים שלי זה לפתוח לך אותו. אם אני לא פותח מכסה מנוע בחיים, אם לא באתי, אל תזמין אף אחד. אתה כזה פותחן, פותחן. פותחן. רק לאן אתה הולך? מכסה מנוע.
רק מהרגע הזה אני פוחד, זה הטראומה שלי. מה אתם אומרים? אהבתם את החזית שלה? תצביעו כאן בסקר. אהבתם את הפרונט? אהבתם את העיצוב? כן, לא, עוד לא החלטתי. אלו האפשרויות. מעניין אותי לשמוע מה אתם חושבים. יפה. אז הנה. חם. המנוע ויטק של זה? ניתוק צילינדרים? זה מנוע בייבי, תראה איזה גודל. כן, איזה בלוק צנוע. תבוא הצידה, תסתכל, תראה כמה אוויר. כמה אוויר, וואו. וואו, תראה מה זה, רואים את הקרביים שלה, תראה, אתה רואה את ה... וואי, איזה קטע, אף פעם לא ראיתי כל כך הרבה דרך. מלא? כן. בוסקו, ספר לנו איזה מנוע מסתתר לנו כאן. רגע. כן, בדיוק, תעשה את זה, אני אסגור פה את הטריס. בגדול, לא, תשאיר. לא, אתה מצבר. ליטר וחצי. אני עשיתי איזושהי בדיקה ולא מצאתי. זה משהו מיוחד ששונה מהסיביק ליטר וחצי ספורט. הרי יש היום את הסיביק ליטר ואת הסיביק ליטר וחצי. אז מבחינת הביצועים אנחנו מדברים על 193 כוחות סוס. 193 כוחות סוס? כן, זה נתון יפה מאוד. הוא אמנם הגיע ב-5600 צלד. לא, זה בסדר. סביר לגמרי. המומנט 25 כגם בקירוב, איך אני אומר תמיד בקירוב, כי זה 24.9 כגם. ואיפה הוא מגיע לי? כבר ב-2000. אחלה רצועה, אחלה, אחלה, אחלה רצועת כוח. עד 5,000, בין 2,000 ל-5,000. אחלה רצועת כוח, תיבת הילוכים. 0-100. אל תתחיל איתי עם 0-100. רגע, תיבת הילוכים. אם העונש שלי זה זה, אתה העונש שלך זה 0-100. 8-9. העורב יודע יותר טוב ממך. מה? 10. 10 דד, מה שנקרא. 8 נקוד, בסדר. 10 שניות בול. 10 שניות, בסדר, עשיתי שניות. תיבת הילוכים רציפה. רגע, נעשה את זה שוב. תשאל אותי עוד פעם את השאלה, מוכן? אתה אשכרה הולך על התעלול הזה עוד פעם, אני לא... מה בוא? רצית לשאול משהו? בהינתן וההספק של המנוע הוא 190 וכמה כוחות סוס במומנט... 10 שניות אני משאר. די. אני גם תצאתי את השאלה שלך, שזה מה שיפה. תקשיב. תגידי, כמה דלק היא אוהבת לאכול על כל ליטר לקילומטר? כמה קילומטרים לליטר? זה מאוד תלוי. תיבת ההילוכים שלה היא רציפה. חיבתי היתרה לתיבות הילוכים רציפות ידועה בכל חיים שלך זה תיבות הילוכים רציפות. אלא שיש מקרים שבהם תיבה רציפה יודעת להתנהג קצת יותר טוב. זה מה שכולם מנסים לספר לנו. היא לא נוראית. כולם מנסים לספר לנו. אגב, התיבות הרציפות של היום הן לא מה שהיו פעם, הן קצת יותר מתוחכמות. עדיין זאת יש מערכת אלקטרונית שתומכת בה, ובעצם גורמת להתנהגות של התיבה להתאים את עצמך לסוג הנסיעה. עוד פעם תגיד את המשפט הזה? גורמת לעצמך להתאים... גורמת למכונית, סליחה. להתאים את עצמה לסוג לסוג הנסיעה ואופי הנסיעה. אתה יכול להגיד עוד פעם את המשפט הזה? יש לה אפילו מצב ספורט. יש לה מצב ספורט. נכון. וכשאתה שם את התיבה במצב ספורט ולוחץ את הרגל... כן. לא, היא שומרת על יחסי... לא בכל מקום היא מתנהגת אותו דבר. היא אומרה לך, תקשיב, הנה אני יודעת. כן, היא שומרת, היא שומרת. כן, רציפה. הפוטנציאל אגב ברציפה... להבדיל ממה? ממה? מהתיבה הקודמת, המאפנה שהייתה לה, שגרמה לה להרגיש כמו סבתוש. סבתוש. בקטע הסופי. תרף אנחנו נלחץ ונראה הלכה למעשה. שאתה מאוד עצלה ומאוד איזי. שורת מושבים שנייה שלישית, היינו. היית אומר, תלחץ על הגז, לא בטוח שאתה רוצה. היינו? רגע, רגע. האם רציתי להגיד לך, כן, שאלת על צריכת הדלק. וואי, איזה רוחות פה. שאלת על צריכת הדלק. שעוד בין הארבעים פה מביאות אותן רוחות חזקות. רוחות אין על צריכת דלק. אז בוא תספר את שורת המושבים השנייה עכשיו. טוב. שורת מושבים שנייה, אגב. מצאתי גם את צריכת הדלק. מה היא? עירוני 86, בין עירוני 62. אוקיי. תעשו אתם את החישוב באמצע של כמה זה יוצא. אוקיי. דרגת הזיהום דרך אגב היא 14, היא לא נמוכה. היא אפילו, היא אחד לפני הסוף, לא? כמעט. נכון. בוא נתחיל. שורת משאבים שנייה. שורת משאבים שנייה, פתחי מיזוג, אחלה, שני שיקי טעינה, אחלה. אוהבים, חזקים, זה שקע 2.5 אמפר, אז זה... זה USB. USB? הארדקור. זה בסדר גמור, זה אחלה, אין לנו שום תלונות לגבי העניין הזה. דלתות, אגב, חצי מילה, הלייק לגמרי על העניין הזה, יש בזה משהו שלא רואים. מאוד אוהב, אני מאוד אוהב בכלל את כל הדלת, ושים לב... אם זה לא באמת עץ, אז בוא תשים לי הכי קרוב לעץ. לא, לא, זה בסדר, עץ יש לו, אתה יודע, עץ יש לו תחזוקה, יש לו הרבה כאבי ראש, אתה לא רוצה עץ. ועוד דבר ששמתי לב, ולא הרבה ישימו לב לזה בועז, לא הרבה ישימו לב, ההורים ידעו לזהות את זה, פתיחת דלק
דלת 90 מעלות כמעט, תסתכל. אתה רואה את זה? חשוב. זה, אתה לא מבין כמה זה חשוב. אתה מכניס ילד לרכב, שהיא נפתחת ככה או ככה, יש לזה נוחות אחרת לגמרי. למרות שאני בא מעידן אחר, זה מילה אחר. ואנחנו נסענו בקרקרות. אני גדלתי בתא מידן של פורד... פורד... טרנזיט. לא טרנזיט, פורד קורטינה. קורטינה. כן, מאחורה היה חם, לא היה שטיח אפילו. אני, כן, ואני באתי מעידן הקרקרות והדליג'נסים שהיו... דליג'נסים. אני ומונטיפיורי ככה. מה זאת אומרת? בטח שאני מבין מה זה פתיחה של 90 מעלות. פתיחה של 90 מעלות. לא, את הנוחות שבזה. נותנת לך בהחלט השתחלות מהירה פנימה ויציאה נוחה החוצה בלי לחכך רגליים פה. לא, זה לא רק אתה, זה להכניס ילד לתוך נכון? כיסא תינוק נכון. זה אגב משמעותי. לאנשים בגיל מבוגר גם כן אתה יודע זה מאוד נוח speaking about נוח הנה משהו שבפוקוס לא היה חסר לך מושבים יפה מושבים מעולים צרים נוחים. פה אתה מקבל מושבים נוחים מאוד ממש נוחים, באמת נוחים יאמר לזכותם אחלה מושבים מרווח ראש מרווח כתפיים מצוין. בסדר גמור כאן אנחנו מקבלים את מה שאנחנו רגילים כן. עם המשען שתי אפשרויות לשים את הקפה כן. שלנו נחמד התשתייה. מאוד נחמד מאוד פה חלונות, חלונות לא קיים. לא, נכון, מפתיע קצת. נכון, קצת מוזר. בעידן הזה אנחנו צריכים חלונות אחוריים ומשחרים. אבל אולי כי זה רכב ליותר מחמישה נוסעים, אז אולי זה תירוץ עלוב שאנחנו לא... אין פנורמי. לא בסדר, אתה חיים. גם אין אופציה. אין אופציה לפנורמי. זה החלק של הזלזול באירופה של הונדה או ש... כן. נכון? חלק מזה. זה לא, עוד פעם... זה... ודווקא לאירופה, גג פנורמי זה ממש מתבקש. נכון, קריר, נעים, צונן. אירופאים בחורף אוהבים לפתוח את הגג ושקרני השמש יחממו את הרכב. באמת. והם לא יצטרכו להפעיל חימום ולזהם את האוויר ושהמצפון שלהם יישאר נקי. יפה. אבל אירופה במסגרת הפס הרחב שהיא שמה על הונדה. מושבים נעים על מסילה. כן. עכשיו דיברנו על זה קודם, בוא נפתח את הדיון הזה רגע פה לחברים. יש פה שטח, שורת, אני אומר, שורת מושבים שנייה, שלישית, יש פה, יש פה שטח מוגבל, וזה אומר, זה ממש כמו סמיכה. אתם מכירים שאתם ישנים, יש לכם חברה, או אשתכם, האישה שלכם, או לא משנה מי, או הבא. היא מוגבלת, אתה מושך מפה, אתה מושך מפה, משם, בדיוק, אתה צריך... סוגר שם, אתה חשוף מפה. זה, אבל פה, בפלוס 2 הזה, זה מורגש בצורה קיצונית. כי אם אתה עכשיו תשים את עצמך בצורה הכי נוחה, לא הכי נוחה, להפך, בצורה שהיא תהיה... הכי צפופה? כן, שתאפשר לבחור מאחורה לשבת בצורה הכי נוחה. הוא אומר, קח את עצמך לקצה המגבלה. לא, אני לא אדביק אותו. אני עדיין רוצה להשאיר לעצמי סנטימטר לחיות. קח עוד טיפה למגבלה. אני רוצה, הנה, סנטימטר לחיות. עוד טיפה, כן, תהיה לארג' עם החבר'ה מאחורה. יופי, זה המקסימום שלך. נעצתי גם את הברכיים קדימה פה. מצוין, עכשיו קפוץ אחורה. לא. לא, אנחנו... זה חתיכת, בסדר, תוריד כאן. הנה, תקפוץ מפה לשם וגם יראו אותך. בדיוק. זה אינדיקציה. כי זה מה שקורה שם, קורה גם פה. גם זה עובד פה על איזה מסילוש, כל הדבר הזה. יד יקומנצ'י. חכה, חכה. יפה, עכשיו תצמד. כן. רגע, אור. אם היית ילד אולי. היו תאי צינוק כבר יותר טובים מהדבר הזה, אבל נכון. תראה. בוא נשים את הדברים על השולחן בצורה מאוד ברורה, בוא. אז אני... אבל אני מבקש כן. גם הגיונית. לא, לא, הגיונית, כי הגיונית. כי לתקוע אנשים מבוגרים כמונו כאן... לא, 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 הכל בסדר. זה... אני עכשיו מוריד אותך בחצי. זה לא אני, מיקי. אני סיפרתי לך מכונית אחרת שנסענו איתה לצפון, גדולה מרווחת משמעותית, והילדה שישבה מאחורה, באיזשהו שלב אמרה, יש לי בחילה ולא נוח לי פה. שעברתי את השנייה, אתה יודע, בדקתי, גם היא אמרה אחרי איזה 20 דקות, לא נוח לי פה. Mm-hmm. אז צריך להבין שהשורה השלישית הזו, בעיניי בטח זו, מתאימה למשימות יומיומיות. אז אם אתה מוריד אותי לחצי, ואני צריך להתכווץ לי עוד ועוד ועוד, מה שאני לא יכול לעשות, אבל עדיין ברגובה לרדת, אז תראי כמה מרחב פתאום יש לי, וכמות הפעמים שאתה תשמע מתי אנחנו מגיעים, כן. או מתי נגיע, כן. ואבא הוא מציק לי, ואמא כן. הוא מציקה אבל לי. אבל תזכור משהו, הכיסא ששמת, ישבת פה מקודם, כן, בועז, כן. לקחת אותו עד קצה גבול היכולת שלך, נכון או לא? כן. את זה, עד לקצה גבול היכולת. עכשיו צריך להבין, התחלתי להגיד שהמושבים האלה הם אחלה, זה אחלה אופציה, אבל זה טוב לאסוף ילדים מהחוג, זה טוב להעביר אותם לים, זה טוב לקחת אותם לסבא וסבתא בערב של איזה 20 דקות נסיעה. נסיעה ארוכה של חצי יום או טיול שלם בצפון, להעמיס פה את הרכב ושבעה נוסעים. מה יש לך נגד הדרום שאתה כל הזמן הולך צפונה? לא יודע, בוא נלך לדרום, אתה יודע מה, בוא לדרום. ניסע לדרום. נכון. זה על גבול הלא פייר למי שישב פה מאחורה. אז זה אחלה כפונקציה, כמו שאמרתי, לנסיעות קצרות בסביבת הבית. לחוג, לחזור, נכון. ללכת לפה. יותר מזה, לשם. זה באמת יומרני, וזה בסדר. נתניה תל אביב אוכל? כן, אולי.
עם הילדים ככה. עם הם פקקים. כן, בדיוק. זה גבולי, תלוי בפרסונות, אבל... בסדר, מצינו את הדיון על הדבר הזה. יאללה, נוסעים. הבעיה העיקרית מעבר לזה, זה שאין פה גובה. כי כשאין לך גובה ואתה צריך את הרגליים לשים ככה... כן, כן, אתה צריך להיות נדה קומנצ'י. זה מתחיל לחרפן אותך. ואתה עוד פעם, תזכור, אתה דחפת את הכיסא עד הקצה. נכון. אז זה מאוד מאוד יומרני. יפה, אנחנו יוצאים לסיבוב או שיש לנו עוד משהו לומר? הנה פה כל האופציות של ה... קפל, הזיז, כן. ואגב, משהו... ההגה קורא לי. ההגה קורא לך, ומשהו שצריך לומר, שהיכולת הזו לזוז על המסילה גם מפנה לך יותר שטח בתא המטען בסיטואציות מסוימות. כן, זה לגמרי נכון. זה חלק מהמשחק. זה לגמרי נכון. מה שנקרא, you win some, you lose some. קלאסי פה במכונית הזו. אין פה מכל העולמות. 5 פלוס 2, זה 5 פלוס 2. זה התצורה. כן. הלכנו לנסוע. גם שטח? לא שטח. קליל. לא, שבילים פה, שום שטח. אנחנו יוצאים מפה וממשיכים לגביש להרגיש אותה מבחינת... בשטח אנחנו נרגיש את הבולמים ואת הקיול שלה. זה נחמד, אבל ניסע לגביש. יאללה בוא. יאללה. אוקיי, אז הנה יצאנו לדרך. שלום בועז. איזה כיף. יפה. אני חייב להגיד לך, אם בחוץ קצת פחות התרגשתי מהעיצוב, אז אני יכול להגיד לך, הדבר הראשון שרגשתי שהכנסנו, שהמושב הוא אחד הנוחים. לי הוא נוח בטירוף, ממש נוח. הוא מזכיר לי מאוד את הצרפתים, את סיטרואן, וזה מחמאה גדולה מאוד בעיניי לפחות, כי יש להם מושבים באמת טובים. איכות החומרים, ההרכבה, פיין לגמרי. העץ הזה גם שראינו מאחור. דמוי עץ. דמוי עץ, כן, כמובן. הוא גם נמצא כאן, גם בדלתות, הניקלים בטוף דם. מין, יש תחושה של MPV פה יותר, אתה יודע? ואתה יודע איפה זה מתחזק לי, בועז? ידית ההילוכים שנמצאת פה. אוקיי. היא מאוד מזכירה את כל המיניוונים האלה. ביג לייק. מבחינתי, אחלה, אחלה, אחלה. זה מהרעיונות היפים והמוצלחים של הונדה לשים את זה כאן, כדי לפנות הרבה יותר מקום כאן. נכון מאוד. חבל שבמקום שמתפנה, לא שמו את המשטח הטעינה האלחוטי, אלא השאירו לי כאן אמבטיה שנשאיר את הטלפון, אבל לא יכול לעשות עם זה כלום. זה טעינה אלחוטית? זה לא. חבל, אני אומר, הם פינו את המקום, אז למה? הם כבר פיניתם, תעשו משטח טעינה אלחוטי. אבל אני אוהב את הרעיון הזה, מסך חדש. תראה, למרות שהוא נגיעה, הוא דווקא לא נגוע. וכל התביעות האלה הוא too much. כן, נכון? כן, הוא מחזיק מעמד וזה לא משתקף, יפה, נחמד. ואם אנחנו כבר מדברים עליו, אז 8 אינץ'. צבעוני. צבעוני. מקורי מדבר עברית. מקורי, זה לא, אתה לא, מה זה מדבר? זה מדבר, מדבר. כאילו, מדבר, נכון. זה לא שפה עברית, אלא המכונית מדברת איתך. מדברת. למשל, התחלת לנסוע ושכחת לשים חגורה, מה היא אמרה? נא להדק את חגורת המושב. נא להדק את חגורת המושב. כן, זה כמו זה ילד באלעל. כן. בואו נעבור רגע על התאים, יש לנו פה מקום לכוסות, מרזיקי כוסות, עוד איזה תא קטן. ארנה, כסף קטן. כן, תא כפפות. תא כפפות, בדלתות גם שפע של מקום. אכפת לך אם אני אפנה פה שמאלה? תעשה שמאלה, אפילו יותר טוב שתעשה שמאלה. וניסע בחלק עירוני ונרגיש עם הבמפים איך זה עובד לנו. טוב. יש לנו פה תא איכסון בזמן שבו אז מתמרן, זה עמוק. היי, כמה שקיות בוטנים יכולות להיכנס לשם? כמה שקיות בוטנים של רמי לוי יכולות להיכנס לשם? וזה זז, תראה. אתה ראית את זה? זה דאבל דקר. כן, זה דאבל. ויש לך פה, מעבר לטעינה הזו, של ה-12 וולט, יש לך פה שקי טעינה. רגע, אחד. הנה, נראה את זה ככה, 1.5. ואחד שהוא אחד. מאחורה, ראית? 2.5 אמפר. כן, של USB. חזקים מאוד, כן? טעינה חזקה. 2.5 אמפר. כן. זה לא ל-USB כדי לחבר את ה... לא, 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 זה טעינה. ממורי קארד שלך. ויש פה כניסת HDMI, שזה אני משער שאתה יכול לחבר לפה איזשהו נגן חיצוני, וזה ישדר אותו פה או משהו. זה לא רואים, לא רואים הרבה אגב. אפל קארפליי, אנדרואיד, יש באוטו, אז זה בסדר. נכון. סביבת הנהג שלי טובה. היא באמת טובה. איזה כיסא נוח, בועז. ממש נוח. כיסא נוח. מה שחסר לי זה רק שיהיה לו את השיקוך הזה, כמו של האוטובוסים. של נהגי אוטובוסים שהם קופצים. ואז אני אהיה, לא, לא, זה כזה, ואז זה ממש טוב. מסך צבעוני. מסך צבעוני בעיצוב די מעניין. כן, קשת כזו. כן, חתוך פה לשלושה פלחים, פלח מרכזי. אתה רואה משהו באמצע? כן, זה מראה לך את הכוח שעובר לגלגלים. חלוקת הכוח לגלגלים, חביבי. בדיוק, אני יכול לראות. בגדול, 4x4, אבל הרוב הולך לאחוריים. 70-30? 70-30. לקדמיים,
אבל הצג הוא דיגיטלי ויפה. שמע, באמת אווירה מודרנית. נעימה, טובה, נעימה, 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 נעימה. התוספת הזו של העץ. הייתי שמח, הייתי שמח לו פתחי המיזוג היו גדולים יותר בשטח שלהם. אבל, להוציא, אבל נעים. להוציא יותר אוויר קר. אבל נעים בו, אז אנחנו ביום חם מאוד ונעים לי. אבל בוא תזכור, בסדר, אבל בוא תזכור. ועוד משהו, הוא לא רועש. המזגן לא רועש. הרבה פעמים יש מזגנים שאתה מפעיל עוצמה חזקה, אתה כאילו אתה בתוך טייפון. אני אסדר לך טייפון. והוא מקרר מעולה, אגב, זה משהו שהישראלים... אני אסדר לך טייפון. תעלה, תעלה. אני אסדר לך טייפון. הביטה. הוא נעים. זה הטמפרטורה. איפה הטייפון? יש פה חימום וקירום למושבים פה, בועז. כן, בוא תעשה לי אותו. עדיין, זה הכי חזק. על הכי חזק והוא לא רועש מאוד, והמזגן חזק והוא מקפיא, וזה חשוב, חשוב. חשוב בשוק הישראלי, מאוד חשוב בשוק הישראלי. מרווח רגליים, שנייה ברשותך, בצד ליד, מרווח רגליים גדול, גדול, ליושב פה, ליד. אוטו מרווח. אוטו מרווח. חוץ מהשני מושבים המציקים האלה מאחורה. מאוד מציקים. אוטו מרווח. נכון. אז אני רק רוצה לחזור ולסגור את העניין הזה, פתחי המיזוג, בגלל שיש לך הרבה חלונות והאחורים לא מושחרים, כמו שאמרת קודם. צריך קרר פה, תן לי, תן לי יותר, יותר ב... עושה ימינה, ברשותך. ימינה. אתה אומר לי ימינה ומצביע לשמאלה, זה בסדר. כן, תחזור לשם. אני אחזור לשם. הלאה, מצוין. יש לנו פה מצב אקו, נכון? אני משער. נכון, אקונומי. אקונומי. נסיעה, אקונומי. בלם יד חשמלי. סליחה. אוטו הולד. אקונומי. אוטו הולד. מתחיל להיכנס יותר ויותר. כן. אוקיי, ברייק הולד על ה... זה האוטו הולד של השאר. של האחרים, בדיוק. בקיצור, תנוחת הישיבה כפיר, טובה. אני אומר לך, זה מזכיר MPV יותר מ-SUV. תנוחת הישיבה טובה, ראייה טובה, חוצה. השקעים האלה במכסה המנוע מזכירים לי את מה שאמרו לי פעם בטויוטה על הלנד קרוזר. ההבדל בין הלנד קרוזר בעיצוב החיצוני הקודם לחדש, זה שהם הבינו בטויוטה שהלנד קרוזר, אתה לא רואה את הקצה. אתה מדבר על מכסה המנוע. מכסה המנוע, בדיוק. אז הם קימטו אותו כדי שתוכל לראות קצת יותר טוב. כן, כן, כן. ופה בהונדה... עשו גם אותו מהלך. טוב מאוד. עשו את זה וככה אתה... כי כל הדברים האלה זה ביטחון עצמי. אתה פונה לשם. זה ביטחון עצמי. אני כבר חוזר בפונה. מפריס. כן, אני כבר חוזר בפונה. שם פשוט מלא פסי עתה, אני רוצה להרגיש את המכונית. הנה, אני מסדר לך פסי עתה. הנה, בבקשה. קבל לך כזה, מהירות, 40 קמ"ש. ויקשיחה. סבבה. הבולמים כאן זה קצת מורכב, אבל הם סוג של אוטומטים. הם יודעים לקרוא את הקרקע, ואם הם מרגישים שאנחנו באזור שטח שהוא קשיח או לא קשיח, הם יודעים לעשות אדפטציה בריבאונד ובכיוות שלהם. זה פיצ'ר מאוד חשוב, במיוחד שאתה יורד לשטח. זה כמו אקטיבי, זה כמו בולמים אקטיביים, זה מאוד דומה. אתה לא רוצה להיות מטולטל כל הזמן. נכון. אתה אומר, אם הבולם החכם הזה יודע להבין מה תדר הקורדורוי שאני נוסע בו, השברים בקרקע... הקורדורוי זה הגבעות האלה שלה. נכון, טק-טק-טק האלה. אז הוא יודע גם לשנות את האופי שלו בסגירה ופתיחה של המעברים של השמן. בוא נפסיק, בדיוק. הלכה למעשה, המכונית יודעת, הבולמים יודעים להתאים את עצמם לדווי של השטח, בנסיעה שהיא בכביש איכותי. אבל זה לא יקרה תוך שנייה, נכון, כפיר? זה יקרה מהר מאוד. כאילו הוא ידע לקרוא. אבל הוא ייקח כמה זמן כדי ללמוד את זה, כאילו. כן, לוקח לו זמן, הוא מתאים את עצמו. אני לא יודע בדיוק, כאילו אנחנו משערים פחות או יותר, אבל זה לא כזה מעניין תוך כמה זמן. בשורה התחתונה, המכונית הזו נעימה, היא רכה, היא לא קשיחה מדי. זה אומר שהיכולות ספורטיביות פה, בוא לא נבנה עליהן. אבל מי צריך יכולות ספורטיביות במכונית כזו? זה גחמה כזו שקצת מוזרה. קיבלת 4x4, יכולת שטח כזאת או אחרת לטיולי שבילים. כן. מנוע 190 ומשהו כוחות סוס, ראיתי את הפרצוף שלך שאמרתי 190. תכף, אני רוצה לחיצה שתיתן לנו. ראית? בועז, היה לנו איזה חוף קטן מהמושב האחורי שרצית לומר. שהמושבים, יש להם עטייה אחורה. נכון. שמתי לב שקיפלנו אותם ונכנסנו פנימה, פתאום אני רואה שהמושב, המשענת האחורית הולכת ככה אחורה. אתה יכול לשחק עם זה. כן, ואתה ציינת עד כמה זה חשוב שאתה יכול... את הילדים להניח שישענו אחורה בתוך הקבוצ, שהראש שלהם לא יפול כן, שבנסיעה ארוכה הם יוכלו לנמנם בנוחות ולא... אמת ויציב. ביטול אפקט החמנייה, אני קורא לראש הזה. ביטול אפקט החמנייה, תרשום על זה פטנט. הראש הנופל זה אפקט החמנייה. תרשום על זה פטנט. בטיחות, מה יש לנו פה?
הכרת אישיות אדפטיבית, כל זחילה מפקקים, מהירות אפס, בלימה אוטונומית אוטומטית בחירום, זיהוי, מצב של התנגשות וסיוע במצב של התנגשות. זיהוי תמרורים יש לנו פה? זיהוי תמרורים יש לנו, אבל... אבל? זיהוי שטחים מתים? לא. זיהוי שטחים מתים אין. אגב... דיברנו על זה כשהיינו בחוץ דרך אגב. כן, זה חבילות וכל זה. נכון. האמת שלדעתי זה, השטחים מתים זה פיצ'ר מאוד מאוד חשוב. פאדל שיפטינג. כן, פאדל שיפטינג, אבל באמת, השטחים המתים, הייתי מוותר על פאדל שיפטינג, שטחים מתים זה אשכרה, פיצ'ר, בטיחותי, פאר אקסלנס, יותר מבקרת שחילה, יותר מהרבה דברים אחרים. זה יכול להציל רוכב אופנוע, זה יכול להציל רכב שנמצא ליד מתאונה, לא זה יכול להציל. ראית את הידיעה בעולם הרכב באתר, מה קיה עשו עם השטחים מתים? מה? בסורנטו החדש, במקום מראה, במקום מנורה במראה שמעבבת, הם שמו מצלמה, וכשיש לך רכב באזור מת, המד מהירות מתחלף למצלמה, ואתה רואה כאן את הרכב. וואלה. ממש, בצד ימין ובצד שמאל. מה, צריך להתרגל לזה. וכשהוא חולף, זה חוזר להיות מד מהירות. זה לא אומר שהמהירות נעלמת לך, הוא נשאר בספרות דיגיטליות, אבל אתה רואה את הסכנה. וואי, האם זה אופנוע, האם זו מכונית גדולה, קטנה, אתה רואה אותו מגיע. זה משהו שיגיע לייצור, או שזה סתם איזה פיצ'ר? כן, זה בסורנטו החדש. מה אתה סך? בסורנטו החדש זה מופיע, אבל בגרסת ההייבריד, לא הייבריד. סורנטו רק ההיבריד יהיה פה, לא יביאו. ההיבריד זה נמצא? רק ההיבריד יהיה, לא יביאו משהו אחר. איזה רעיון גדול, ואז אין לך את כל הסחות הדעת מהמנורות האלה שמנצנצות לכל העולם. אגב, אם דיברנו על שטחים מתים, אז המראות כאן עצומות. זאת אומרת, השטח שלהם הוא ענק. כלומר, השטח המת הוא יחסית, אם אתם מכוונים, אגב, את המראה נכון, השטח הפנים הוא, השטח המת יחסית קטן, כן, מה גדול. פנורמית, כן. אז אתה יכול לראות את החבר'ה מאחורה. אני, אז זהו, אני פה רואה את אלה שכאן, נכון? ועם זאת אני רואה את אלה ששם. אה, יפה, לייק. מראה פנורמית. לא, זה לא נתקלתי, או שלא... אחי, זה פיצ'ר של דולר. נכון, אבל זה חכם. זה באמת חשיבה חכמה. SOS וזה, אני לא יודע אם זה עובד בארץ. לא, זה לא. תאורה וזה, אין לנו מה להתעכב על זה יותר מדי. אין לך גם מגירות. עצוב שאין לך פנורמי? אם עצוב שאין לי... או לפחות סנרוף? אני חושב שזה היה מוסיף לשיק של המכונית, אתה יודע, אנשים אוהבים את זה. אני אוהב את זה. זה נותן משהו, זה מכניס לך עוד אור. בשעות כאלה, תראה, זה השעות היפות. עכשיו אתה פותח, קצת רוח נכנסת לך בריזה כזו. כל שעה איתך אישה יפה. אוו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 ו
לאכול משהו, או לשתות משהו. שעתך יפה. יפה, בועז. עברנו על הכל, אני חושב. בוא נצא רגע איזה כביש, ניתן איזה... לחיצונת? איזה... לא, כן, נעיץ. רק יש לי את המקום, ואז רוח נסכם. רוח וכבישים וגלגלים, ונשמע איך זה נתנהג. יאללה, נתנה, קדימה. אנחנו בסדר? הולכים וכבר חוזרים. עוד משהו להוסיף? אתה בטוח. מה עם הארטיק? אתה לא רוצה לטעום? שעתך יפה. למה לא טעמת אז את כל הארטיקים? לא, תשמע, לא נעים, אתה לא יכול לבוא לבן אדם להתחיל עכשיו להתנפל לו על הזמן. אבל זה חלק מהעבודה. נכון, אבל הוא חבר, וחוץ מזה... בסדר, נשלם על הכל. נשלם על הכל, נשלם על הכל. אתה תשלם על זה עוד. אני התגעגעתי לארטיק מישמיש ההוא שלקחתי ממנו פעם. אגב, איך האקסל עכשיו בינינו? סבבה. גועל נפש? לא, סבבה. כן? זה לא תרופה קפואה? ציפיתי למשהו אחר, בדיוק, ליותר תרופתי כזה כמו זה. לא, הוא פחות, הוא יותר... הבנתי. תראה, בוא נגיד ככה. כמויות של בריאות לא תמצא, לא במשקה בפחיד ולא בקרטיב הקרטוני הזה. לא, לא. עשו, איך הוא אמר, תעשה לו ככה, עשו, עשו. לא נראה לי שבכל החנות יש בריאות. אתה מצלם? בריאות הנפש. מה אתה עושה? יאללה, יוצאים לכביש המהיר. לא, אנחנו... נכון אותו? טוב. מצב... אנחנו עושים את התיבה על מצב S, שהיא... לא, S, אתה רוצה על S? שים S. S. חשוב להגיד רגע, לחדד משהו, דיברנו קודם על כוחות סוס ועל מומנט והכל, אבל צריך להבהיר שבעולמות של תיבה רציפה, האלמנט הזה, הנתון הזה הוא פחות משמעותי, כי התיבה כל הזמן יודעת לשמור על המקסימום, וואה איזה פקק, תרד פה. אכלנו את הדוד. לא, לא אכלנו כלום. התיבה כל הזמן יודעת לשמור בעצם על היחסים הכי טובים. אתה מבין? זה פחות רלוונטי, אנחנו נלך שם וניתן יציאה מהמקום, בוא נרגיש את זה. תשמע. אני חושב שהיה יותר נכון, טכנית, להתחיל ב-D, לראות איך היא ביום-יום,
בתאוצות רגילות בתוך העיר, אתה יודע. אין לי אס. לא, ואז לעבור לאס, כדי לראות את ההבדל. הבנת? אס, אנחנו אוהבים אס. אס זה סלנו. כבר נסענו איתה, אז אנחנו פחות או יותר מבינים את הדיאטה. נסעת איתה היום חצי יום. נכון. אז אתה כבר יודע להגיד. אני חייב להגיד לך משהו, ואל תצטט אותי בשום מקום, כי אני יחס עליך מאוד. בשביל תיבה רציפה? אל תגיד את זה! לא. אל תגיד את זה! לא, אף אחד לא שומע. אל תגיד את זה. זהו, תעצור לנו פה. בשביל תיבה רציפה? סבבה לגמרי. כאילו, לא נהגתי, אתה נהגת, אבל היא מרגישה שהיא זורמת לנו. כן. כאילו קודם ש... החלפות טובות. קודם שאתה יודע, פירקת את הטבע, היינו במהירות יחסית גבוהה, הורדת השלישי, זה אומר שהטורים היו צריכים לעלות, הילוך שלישי עוד פעם. הטורים היו צריכים לעלות והם עלו, אבל היה פה שקט בתוך תנוסים. כלומר, אתה לא סובל מזה. איך מבחינת העברת הילוכים וזה, זורם לך טוב? טוב. אתה מוכן לזנק מהמקום? יש פה שבע מהירויות וירטואליות. כן. אז היא משחקת את המשחק יפה, ושתרגיש את ההחלפה הזאת. Are you ready? נולדתי. D? S? מה אנחנו? אנחנו יכול S? ביקשת S. יאללה. תראה את כל הכוח לכל הגלגלים שלי. כן, כן, כן. אתה רואה? רואה? אם אני מרפא, זה יורד. כאן, נותן את הכוח לכל הגלגלים. Go! אני לא בטוח שזינקתי טוב. אני רוצה עוד אחד. תזנק עוד אחד, אבל שמעת את הטורים עולים ולא קרה פה הרבה. אני רוצה עוד אחד. אוקיי, תן הזדמנות שנייה. כן, תרשה לי. 4x4 בזינוק מהמקום. הטורים עולים, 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 עולים. זה נתקע על 2500, כפיר. 2500, אוקיי? כן, כן. זהו. עכשיו זה מטפס למעלה 4000, 5000. אוקיי, נזכרתי למה אני לא אוהב תיבות רציפות. מנובד. נזכרתי למה אני לא אוהב תיבות רציפות. טון 600, 10 שניות. שנייה, רגע, בסדר. הנה פתאום התחלפנו. אני נהייתי הסנגור של הקופסה. בסדר. אני רק אומר שבשביל תיבה רציפה היא סבירה. בסדר? בסדר. זה בסדר? כן, ביציאה מהמקום היה פה... אתה יכול לחיות עם זה. אפשר לחיות עם זה. אפשר. לא שמעתם את זה בחיים, לא אמרתי את זה, זה לא קרה. דרך אגב, המכונית לא עמוסה לעייפה בעומס המרבי שלה. לא, הם הרוג כדי ריקה, כאן אנחנו פה. של אנשים וציוד, נכון. אגב, ראית שעברנו ליד רמי לוי? איך לא עפו עלינו שקיות, איך? לא יודע. בוא נסכם באוזון. בוא נסכם. אני חושב שמימד ההפתעה והתמורה גדול יותר מכפי שציפיתי. אוקיי. לא היו לי ציפיות נמוכות, אבל היא הפתיעה אותי. קודם כל, בארבע על ארבע שלה, ביכולת שטח שלה. אתה משלם על ארבע על ארבע הזה, אתה יודע, זה אחלה, אבל אתה משלם. אתה משלם בצריכת דלק, וזה נכון. לא, אתה משלם גם במחיר, כאילו אין פה... זה לא החל מ-170,000 שקל, אתה מתחיל מסכום גבוה. נכון. צריך לשים את זה על השולחן. בוא נגיד גם שרוב האנשים שקונים מכוניות כאלה לא קונים את הרמה הבסיסית. אתה לא קונה את האיקסטרל הבסיסי, לא את הקודיאק הבסיסי. אתה כבר קונה, אז אתה שמת עוד 20. הישראלים אוהבים את הלקשרים. יותר, יותר, נכון. ויש בה את הפינוקים האלה. די חסר בה את הקילס ואת הדברים שהישראלים אוהבים. זה באמת, סאנרוף, לא חייב אפילו פנורמי. יותר קילס הייתי צריך. קילס זה היה אחלה. כן, אבל לפי מה שבדקנו, זה לא חברת מאיר שלא רצתה להביא את זה, גם אם זה היה עולה עוד 2,000 שקלים. זה תקף לכל היבואנים. זה תקף לכל היבואנים בכל העולם. היתרון, עוד יתרון, יפנית. יפנית מיפן. אתה יפני מיפן. יפנית מיפן, כן. אתה יפני מיפן. מרווחת, נוחה, איכות נסיעה טובה מאוד לגודל שלה. לא חייבת להיות זריזה הכי זריזה, כי היא לא, אבל היא בסדר גמור. אוקיי, אני אסכם את שלי. סך הכל חוויה טובה מאוד עם המכונית הזאת. אתה רוצה להיות קצת ספורטיבי, אתה יכול, אס ופאדלים וכאלה. זה גימיקים נחמדים, אבל... קצת, בדיוק. כן, אבל זה לא הסיפור של המכונית הזאת. אתה לא קונה אותה בשביל המצב ספורט. אם אתם לא באמת צריכים אותה בשביל שבעה מושבים או את הנפח הגדול של תא המטען, לכו לגרסת 5 מושבים ב-213,000 שקלים, וזה אחלה. אני בעיניי... לא רוצה להשתמש במילה התאכזבתי, אבל העיצוב החיצוני שלה לא ריגש בכלל. לעומת זו, העיצוב הפנימי
הוא מדליק להלאה, הייחודיות שלה שהיא יותר מיניוונית כזו, וזה בקטע המחמאתי, כי המיניוונים הם שמים לפני הכל את הנוחות, ובזה בהונדה פגעו בול. זה אחד ה-SUV הנוחים שאני חושב שנסענו בהם, שהם בעולמות לא הפרימיום אני מדבר כמובן, אז היא מאוד נוחה, מרווחת ליושבים מקדימה ובשורה השנייה, בשורה השלישית זה באמת סוג של... צריך לחשוב על זה, כאילו תחשוב בדיוק את מי אתם מכניסים פנימה. זאת אומרת, אם יש לכם ילדים שהם כבר מעל גיל 10 כזה, זה מאוד מאוד גבולי השני מקומות הנוספים, מאוד גבולי. בטח לנסיעות ארוכות, אז אולי הייתי מדלג על זה. איך תדעו? איך תדעו? אתם פשוט תשמעו יותר אבא, אמא, מתי מגיעים או מציקלים, מציקלים. לא, אתם תראו שהם יריבו מי יושב בשורה השנייה ובשלישית. כן, בדיוק. מבחינת המולטימדיה, אחלה, קטע שמדברת בעברית, אחלה, תיבת צילוחים ומנוע. בסדר, בואו. בסדר, כן. מנוע באמת חזק. השילוב ביניהם עובד בסדר. התיבה הרציפה... אין מה לעשות. היא רציפה, היא סבירה פה, בסדר, אפשר לחיות עם זה, צריכה דלק של ה... לא מעט. היא לא חסכונית במיוחד, אבל שוב נזכור, זה גם 4 על 4. נכון. כשאתה מכניס 4 על 4, בום, ישר אתה מקבל. חבל שאין גרסה רגילה 2 על 4, ואז המחיר היה יורד, ואז דעתי זו עסקה טילים יכולה להיות. טילים, באמת. 2 על 4, אתה מוריד עוד איזה, לא יודע, 20-30 אלף שקל, בום, אתה שם אותה במקום אחר לגמרי. אתה פונה ימינה. אבל סך הכל תמורה לכסף אני חושב שהיא סבבה. אתם צריכים לחשוב בסוף מה אתם רוצים מבחינת הנוחות. זה גם הונדה, מבחינת המיתוג שלה, שוק היד השנייה שלה, זה גם משהו שישראלים חשוב להם. זה לא קיה ויונדאי שרואים המון, לא תראו המון הונדות כאלו מסתובבות. נכון, ה-CRV היא לא מהרכבים הנפוצים נפוצים, בישראל. יש לזה חשיבות בשוק היד השנייה. יש לזה חשיבות גם ברמה של גאווה של במה שאתה נוסע, כי בחרת אותה. וכמו שאמרנו, נכון, כמו שאמרנו. לא אחד מהעדר, בחרת אותה. ההונדאים הם אנשים מאוד ספציפיים. וזהו, אז לייק, סאבסקרייב. דבר אחרון קטן, צ'יק, שנזכרתי בו, לא, נזכרתי בו, יש לה גם גרסת הייבריד. לא בישראל. יש לה גרסה היברידית. וואי, תקשיב, 2 על 4 היברידית לדבר הזה, זה הצגה. זה יכול להיות באמת, באמת, דבר טוב, אבל במסגרת ה... זה מה יש. אנחנו לא רוצים להתבטא בגסות, הפס. הפס. שהונדה העולמית שמה על אירופה ועל ישראל, במסגרת הפס. הרוחב פס. הרחב מאוד, הגדול מאוד והכבד מאוד. והשמנמן. והשמנמן. כנראה שגרסה היברידית תהיה בחלומות שלכם. יפה! אז עם החלק האופטימי הזה והפס והפס הרחב של ג'יגה, אנחנו מסיימים את הוולוג הזה, מזמינים אתכם להצטרף אלינו באינסטגרם, בוס קורפל, KSKFIR, זה אני. בוס קורפל מחובר כזה, אתם יודעים, בוס קורפל טק, ויש עוד תמונה שלי בתוך כוס קפה, זה אני. איך לא? בדיוק. או בפייסבוק בעברית, תכתבו בוס קורפל ותצטרפו לדף שלי. תמצאו. תצטרפו איזה 3-4 שבוע. וואו. כל הכבוד, חבר'ה, באמת תודה. באמת תודה. שיהיה לכם אחלה יום, חבר'ה. תצאו בזהירות, אוהבים. ביי.